בוקר טוב, מה עניינים? מה קורה? עוד סוף שבוע שכזה, איזו תקופה נהדרת! וואו, איזה יופי! אני חייב להעלות אתכם על, איתכם על נקודה מסוימת. אני קונה עכשיו בחניון, בחניון שכולו רובו ככולו ריק. הנה, אני אנסה ככה להראות לכם, החניון פחות או יותר ריק! ריק, ריק, נכון, ריק. עכשיו, לא יודע מה הקטע עם אנשים בארץ, אני לא יודע, אולי זה ככה גם בעולם, אבל הם אוהבים, גם עם חניון חצי ריק, להחנות צמוד לרכב מסוים. במקרה הזה, זה היה הרכב שלי. אני עכשיו בא להיכנס לרכב, ואני קולט בן אדם חונה צמוד לרכב שלי. לא יודע, אולי יש את הקטע הזה שמואבים לשמוע את הדלת שנפתחת ככה לדלת של הרכב השני, הטק הזה. אני לא יודע למה. אבל לא רק זה, אני תפסתי אותו. הוא עוד הוציא כיסא גלגלים, ומצא כנראה להוציא את אמא שלו מהרכב שלו, לא קשור לרכב שלי, והוא ניסה לדחוס את הכיסא גלגלים בין הרכב שלו לרכב שלי. כלומר, אם הייתי מגיע דקה אחר כך, כנראה כל הרכב שלי היה שפשוף מהכיסא גלגלים, שאני ניסה לדחוס אותו, והחניון ריק, ריק, הנה, הוא ריק, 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 מה, אולי לקורונה יש סממנים או תסמינים שאני לא כל כך מכיר, אני לא יודע מה קורה פה, מה קורה, אנחנו גם ככה מספיק משוגעים. זה מזכיר לי פעם מקרה שאני חניתי בחניון ריק, גם כן ריק, פתאום אני קולט איזה מיניבוס גדול כזה בא, והוא חונה מקדימה אליי, ואמרתי, מצוין, הוא חונה קדימה, אבל לא, הוא פתאום מתחיל לעשות רוורס, עושה רוורס, פותח את הדלת הענקית שלו לרכב שלי, שם לב שאני בתוך הרכב, מה הוא עושה לי? כן, כאילו זה הסימן הזה שכאילו הכל בסדר, אם בן אדם עושה לך ככה, אז הכל בסדר, אני אבל, אבל הכל טוב, חניון ריק, זה ריק חברים, ריק. שבת שלום, תודה רבה לכם, והקורונה...